Бандера не така не свикнал. Фашист не така не свикнал. Иде, де би ли усвят, бе? И са това са на битвам. Оде пак, бе. ככה זה, כשמפצלים אנשים... אני נוגע לשני הסיבוביות. תאר לך, אם אנחנו היינו מפוצלים, לא היינו קודם שבוע על המסיבה. אם היינו מפוצלים. אז אתה רוצה למשוך לכיוונך, אני... עם אוקראינה, למה הוא הצליח פוטין? למה? כי אוקראינה הייתה מחולקת. לא היה פה... כן, אמת. לא היה פה איחוד, לא היה פה שכולם היו ביחד בגלל זה, ו... אנגלית אומרים divide and conquer, תפצל אותם ואז תכבוש אותם. וכך הוא עושה. תצל את המדינה וכבש אותם. אבל אם היו מאוחדים, אם לא היה קורה הדבר הזה, אז אולי היה נכנס שם בחיים. פשוט הוא לקח את הזה. אותו דבר, אם אנחנו היינו בקאסה, אז היינו מוכנים גם בשביל 5,000 דולר להתפטר לאותו מדינה. הנה, מרק, הייתי מפוצל איתו, אם הוא היה מביא קליינט ולא היה לי בן אדם שהביא כסף, או אני לא הייתי מביא כסף, הייתי חייב למכור. כי זה היה אסור. ברור, ברור, כן. הוא היה אומר, אני רוצה, אני לא אכפת לו. איחוד זה כואב. זה רק אם אתה לבד, שווה מאוד. אמת. מרק, אני יודעים להסדיר לי אמריקאנו, אה? אני קוניון, אני זנימייסי. חרשת, שאת אולי. אני. אני פדי פלאפל, אני אבלו שאת. כמות שינו גלות מידי, אני סטלי סיוני. יהיה, יהיה, יהיה. Free falafel for everyone. Oh my god, a lot of people. On the account of Yanukovich. Oh my god, it's a lot of people. A lot of people. You can comment also about the video. A lot of people. Yanukovich, Nash president. I can't see, I can't read it. Yanukovych pop pop show? Pomagi? Yanukovych Pomagi. No, I don't think it's Pomagi. Who loves the name of the film? Why do you think it's Kazo? There's a lot of honey for it. Oh my god, there is no end. Second rally that I'm seeing in the Pushkinska street. This is the first that I'm seeing such a lot of people in this street. They're all supporting the Yanukovych government. אני אעמוד, אני אתאמץ, אני לא יודע מה, אבל אני אעשה כבר 50, 50, 50. זה קשה, מה? There is no ending. אבל כמה מניויים וכל כך גולת שתית, אה? בטוח. עם התערויות שעשינו. כמו גבר ליטר, ליטר כל הבאי סושייה. חצי. ליטר. היה שם שם רוגים. נכון, שתיים, נכון, נכון. ליטר כל ה... אני הייתי מת לשתות קולה עם הסושי. אבל אתה שותה עכשיו קולה. לא. אה, היום שיש לי ספרייט, כן, בלי. תודה. There is no ending for this rally. לא, לא, אה? רגע, שישלם לי לציין, לפנק. Martin, you can film for an hour, half an hour, there's a lot of people. From where they got all these people? On the metro. They don't have any work on the metro. It's Sunday. Martin, is there any coffee already? Hey, Israel, ah, нет. What is it? Then this is very important. And what is the shahor and how many galim is there? Oh, police. Behind them. Police behind them. That's the end of this rally.